אזעקות ביישובי הצפון הופעלו האלה ברצף. מייצגות היטב את המציאות הבלתי נסבלת ביישובי גבול הצפון. בצפון ישראל, בבית שלנו, אנחנו מתמודדים עם אתגרים שלא הכרנו. הכל התהפך, חרדות, לחץ, אבל הייצור צריך להמשיך, העבודה חייבת להמשיך. גם עכשיו, כולנו עושים את הכל כדי לספק את השירותים שלנו על הצד הטוב ביותר. להמשיך ולייצר מוצרים תוצרת הארץ, זו שליחות. נותנים את השירות הכי טוב שאנחנו יכולות, עם כל הקושי ועם כל המורכבות שבדבר. מבחינתי אני מחויב, יש לי אחריות פה, יש לי דברים ספציפיים שאני עושה, התפקיד שלי מחייב, אתה יודע, להשקיע. אני אוהב לקום בבוקר לבוא לעבודה. אנחנו חייבים את זה לעצמנו. כי אנחנו חייבים את זה לעצמנו. אנחנו חייבים את זה לעצמנו. עובדי ועובדות שמיר ישראל אומרים לכם, הלקוחות שלנו, תודה. תודה לכם שגם בימים קשים אלו אתם עוזרים לא להשאיר את הצפון מאחור. כולנו ביחד. אנחנו חייבים את זה לעצמנו.